שלום לכם, המהדורה הצעירה של חדשות 12, בתוכנית אחרונה, לשנת 2023. מה היה לנו השנה? המהפכה המשפטית יצאה לדרך, מה שהוביל לגלי מחאה בכל הארץ, הפגנות, עימותים, וגם שימוש בכלים לפיזור הפגנות ואלימות. נפרדנו משני ענקי תרבות, מאיר שלו ויונתן גפן. נועה קירל הגיע למקום השלישי בתחרות האירוויזיון, וכך גם נבחרת הנוער של ישראל בכדורגל במסגרת המונדיאליטו. ואז, ב-7 באוקטובר, מתקפת פתע על ישראל, בעקבותיה יצאה ישראל למלחמה מול החמאס. אז אנחנו מסיימים את השנה, אבל ליבנו עדיין שם. יותר מ-100 חטופים נמצאים עדיין בשבי חמאס. הם צריכים לחזור הביתה, הם מוכרחים לחזור הביתה. אין לנו זמן לבזבז. כל רגע קריטי, ובכל רגע אנחנו יכולים לאבד עוד אבא, אמא, סבתא, סבא, ילד או ילדה. חייבים להחזיר את כולם עכשיו. כל העולם חוגג מחר בלילה את השנה החדשה. לי יש משאלה אחת לשנה החדשה. לחגוג אותו עם אבא. תחזירו את אבא שלנו עכשיו ואת כולם. תודה. זהו רותם קלדרון. הוא בן 19, אביו ושני אחיו נחטפו לעזה. האחים הוחזרו לאחר 52 ימים בשבי. האבא, אופר, עדיין שם. חייבים להחזיר אותו ואת שאר החטופים. שנת הלימודים האקדמית נפתחה היום. זה אומר שהסטודנטים באוניברסיטאות ובמכללות שהיו אמורים להתחיל ללמוד באוקטובר, התחילו את הלימודים רק השבוע. אבל לא כולם. לפחות לא מישהו גם סטודנט וגם נמצא במילואים. לפי נתוני צהל ומשרד המשפטים, כ-70,000 סטודנטים, שהם כ-21% מכלל הסטודנטים בישראל, כלומר אחד מכל חמישה, עדיין נמצאים בשירות מילואים פעיל. הם שומרים על המדינה. למרות שהאוניברסיטאות הציעו תוכניות נרחבות לסיוע לסטודנטים האלה במילואים, הסטודנטים המילואימניקים, לפחות רבים מהם, מרגישים שהשאירו אותם מאחור. מצד שני, אומרים באוניברסיטאות, אנחנו לא יכולים לחכות, אנחנו חייבים להכשיר כוח אדם, דווקא בגלל שאנחנו במלחמה. עובדים ועובדות סוציאליים, רופאים ורופאות, מקצועות רבים שיש בהם מחסור בימים רגילים, ועכשיו במלחמה חייבים אותם. אנחנו נגיד שזה תפקיד המדינה להתאמץ קצת יותר כדי לעזור לכל הסטודנטים האלו. מאז מתקפת השבעה באוקטובר, ישראל מנהלת את הלחימה בשטח בחזית נוספת, בתחום ההסברה. אליה הצטרפו גם לא מעט בני ובנות נוער. הם מנצלים את הגישה ואת המומחיות ברשתות החברתיות, גם את התפוצה הרחבה, כדי להעביר מסרים לעולם בכלים שלכם, של בני הנוער. הנה הכתבה של איתמר מיינימר מחדשות 12. That chanting for the genocide of Jews has become somewhat of a trend online. כל פעם שאני מכינה סרטון, אני פשוט יושבת פה על המיטה שלי ואני עורכת אותו באפליקציה. הלל בן החום, רק ב-17, היא חלק מתוכנית שגרירים צעירים של המרכז הישראלי למנהיגות צעירה. הסרטונים שיצרה באנגלית צברו כבר אלפי צפיות ברשת. Today I will help you understand a little bit more about the pro-Hamas propaganda and some of the meaning behind of the chants. בתור בני נוער, אמנם שיקפנו את החיים שלנו הבנאליים עד השבעה באוקטובר, אבל מהשבעה באוקטובר זה הפך להיות הרבה הרבה יותר אינטנסיבי. כי גם הפעילות נגדנו ברשת הפכה להיות הרבה הרבה יותר אינטנסיבית ורצינית. צעירים מדי להתגייס, אבל מספיק בוגרים כדי להשפיע במלחמה שישראל מנהלת במספר חזיתות. יותר ויותר בני נוער בוחרים לקחת חלק פעיל בהסברה. אז תשתפו את הסרטון כמה שאפשר, שככה נלחץ על האיגוד הבינלאומי של הסכרת בבריסל. הפעילות העיקרית שלי כרגע זה למען השבויים הסוכרתיים שזקוקים לתרופות, והצלב האדום לא מספק להם. אז על זה אני נלחמת. אור לוי נלחמת עבור החטופים בשבי שחולים בסכרת. היא מצלמת סרטונים לרשת, נפגשת עם מקבלי החלטות ונאבקת עבורם. Living with diabetes is dangerous. What about living with untreated diabetes in captivity? בת כמה היא, אתם שואלים? ובכן, רק בת 12. זה בא לי טבעי ככה לפעול למען הסוכרתיים שבשבי. אי אפשר להפקיר את זה. תגידי, וזה לא בא לפעמים על חשבון דברים אחרים, הפעילות הזאת שלה? לא, אני משלבת, אני נפגשת גם עם חברים, אני אוהבת לשמוע מוזיקה, בעיקר את בילי אייליש. ולא רק הסברה ברשתות, חלק מבני הנוער לוקחים את המאבק החוץ על הרחוב במקביל לנוכחות ברשת. עכשיו! עכשיו! צעירי קיבוץ כפר עזה יחד עם תנועת הצופים צעדו בשבוע שעבר מתל אביב לכנסת במטרה להעלות את המודעות להשבת החטופים הביתה. לרותם שחר, תפקיד מרכזי במערך. בתור בני נוער שמשתמשים בזה כל היום וצורכים את זה, אנחנו יודעים איך לתפעל את זה, אנחנו יודעים מה אנשים רוצים לשמוע, מה אנשים רוצים לראות. לפעמים יש גם תגובות פחות נעימות, פרו-פלסטיניות, אבל בסוף
כשאתה לוקח חלק בהסברה, אתה לוקח את זה גם מחשבון. אתה יודע שיכול להיות שתתקל בדברים לא נעימים, יכול להיות שדברו לך לא נעים. מלחמה זה לא עסק לצעירים, אבל בשבעה באוקטובר גם הם פגשו את המציאות שנכפתה על כולנו, ועכשיו, עם ידע וגישה לרשתות, הם בחזית ההסברה הישראלית. צריך באמת שיבינו, שאנשים יבינו כמה חמור המצב הזה. אי אפשר ככה שאנשים לא יבינו ואז באמת לא יעשו עם זה כלום. לבני נוער יש יתרון כי אנחנו אנשים שאין להם אינטרס פוליטי או אינטרס משום סוג אחר. אנחנו נמצאים בזירה הזו כי אנחנו ציונים, אנחנו פטריוטים, אנחנו מאמינים במדינת ישראל ואנחנו משקפים את המציאות כמו שהיא. מה קורה כשגם אמא וגם אבא מגויסים למלחמה? מגייסים את הסבתא להישאר איתם בבית. הנה קטע מהכתבה של אירון זייד בחדשות 12. איבא! הלו! צ'וקו! מה קורה? הצלחת לצלם טנק. לצלם לך טנק? אנחנו נדאג לצלם לך טנק. נהיה איש פתאום. מתוק שלי. אצל עידן וליעד מקיבוץ לוחמי הגטאות כבר יש ילדים לספר להם את הסיפור על אמא ואבא שמשרתים יחד במלחמה. מהרגע הראשון, לעידן זה היה ברור ולי זה היה ברור שברגע שמישהו צריך אני עוזב את הכל ואני נוסעת לאן שצריך. אני לא יכולה אחרת. תמיד חוזרת השאלה, אבל שניכם באמת? ומה עם הילדים? אמא שלי התגייסה למילואים לא רשמי, היא נמצאת בתפקיד אמא. לחלוטין, ההורים שלי שם והאחיות שלי שם, עוטפים אותם ככה מכל כיוון. עכשיו אנחנו רוצים להראות לכם את זה. הביתה, זו הקריאה שהשמיעו 1,000 מוזיקאים שהתכנסו יחד עם משפחות החטופים באמפיתיאטרון קיסריה והקליטו קליפ בקריאה הכל כך מובנת הזו. אתמול, ראיין ערד ניר מחדשות 12, תליה ירום, היוזמת והמפיקה, וטרן מיטלמן, המעבד המוזיקלי, שסיפרו לו על היוזמה. זה נולד באמת מתוך כל הכאב העצום, כבר שבועיים אחרי המלחמה, אחרי שהמלחמה פרצה. הייתי חייבת להביא איזשהו, הרגשתי שאני חייבת להביא איזשהו אור מאוד מאוד גדול, טהור כזה, שיחצה את כל הגבולות האפשריים, והיה ברור לי שמוזיקה, שזו שפה בינלאומית, יכולה לעשות את זה, והחלטתי שאני קוראת לזה קונצרט מולדת, שבדיעבד זה השם הכי מדויק למיזם המופלא, ומשם זה כבר היסטוריה. הטלפון הראשון שלי היה על הגאון המוזיקלי הזה, והוצאנו קול קורא, קיוויתי מאוד שזה יצליח לקרות, כי לא ידענו אם נצליח לקבל מימון לדבר, ולא הצלחנו, ופשוט התגייסו כל האנשים שגרמו לזה לקרות, כולם התגייסו לדבר הזה, והחלטנו לעשות מזה סוג של אמנון כזה, לקחת את השיר, שהוא גם ככה שיר מאוד חזק, עם טקסט שמאוד קשור לעניין, ולהפוך אותו לעוד יותר אמנוני ועוד יותר זועק, ולשלב בו בתוך האלמנטים של הרוק, ולשלב גם תזמורת סימפונית, לעשות איזה משהו אחר ולקוות שזה יתפוצץ בכל העולם ויעלה את המודעות וכל הדבר הזה. עכשיו לתחזית מזג האוויר, מחר לא יהיה שינוי במזג האוויר, אבל ביום שלישי הגשם צפוי לחזור להופעה קצרה. עד כאן המהדורה הצעירה של חדשות 12, נחזור מחר עם התוכנית הראשונה לשנת 2024. היום נסיים עם גורי פנדה מתוקים ששמחים לשחק בשלג. כמה רחוק זה מאיתנו, שתהיה שנה אזרחית טובה יותר ושקטה יותר. להתראות. We'll be right back.